Palestine! Free Palestine. No, only Israel. שאני לא התחלתי את נכון, אני לא הכנסתי את הפוליטיקה לרובלוקס, אחי. שתתן לי ידע שאני לא עירבתי פוליטיקה, ומי שעירב את הפוליטיקה והכניס את הדבר הזה לסטייק ויצא למדינה שלי, I didn't know what happened, I just heard you guys run. אם אתה עונה לי, I respect the both countries and I pray for peace and problems יעמוד על הרגליים וייצג את המדינה שלי בכבוד. צריך לדבר בסטייק מה שקרה פה רק בכוח הם מבינים, אחי. אני חושב שברגע שאדם נפגע במדינה שלי, אני נפגע במדינה. סנסורי כהן ראשם, אני מצטער. תראו, כן, הולך לעשות את השארת של כל היותר, אחי. וגם מה שקרה פה, אחי. זה לא בלייב שלו, אני תרמתי לו כסף, אחי. אני תרמתי לו כסף. אתם זוכרים את זה שהייתי חבר שלהם, אחי. הייתי נכנס לשרתים שלו, של קיימוס. ברגע, אחי, שהוא אמר, שתי מילים, פרי פלסטיין, מבחינתי, שרוף מבחינתי, אני לא אדבר איתו יותר, עד שהוא לא יתנצל וירד על 4 ויבקש סליחה על מה שהוא אמר, והוא לא יצא בסדר, כי הוא התחיל את הדבר הזה, ואני לא הרבתי פוליטיקה, והוא התחיל לערב פוליטיקה במשחק, הוא התחיל את זה ראשון, וכן, מי שהתחיל את זה ראשון זה שלם, ולקחת אחריות על מה שהוא עשה. ברגע שהוא התחיל את זה, אחי, הוא פגע בעצמו, כי אני לא אשתוק, ואני לא מעניינתי, ואמרתי לו בלייב שלו, מול כל 100,000 פרופיל שלו, אחי, כולם ישמעו שכהן גר בישראל, אחי, ולא מעניין אותי מאף אחד, ולא מעניין אותי שום דבר שהדבקה שלו, לא מעניין אותי, שכולם ידעו, כהן גר במדינת ישראל, אחי.